קסמים, אשליות, כמה קל לתעתע במוח האנושי, כמה קל לנצל חולשות, למשל את הרצון לרדת במשקל, כמה קל גם לזייף בפוטושופ את מה שאנחנו משוועים לראות לפני ואחרי של מישהו אמין, שאנחנו אוהבים, מעריכים, וכמה רוע וציניות צריך כדי לזייף את התמונות האלה, כדי ליצור מקסם שווא להרזיה בטוחה. מבטיחים לאנשים להרזות מהר תוך כדי מקסמי שווא, תופעה לא מקובלת, היא חמורה, אנחנו מודאגים עוד. הראשונה כאמור שנפלה קורבן היא הזמרת מירי מסיקה. הפוטושופ כאן פשוט מדהים. לכאורה, מסיקה מחזיקה ביד קופסה של כדורי אקטיב קטו. זה נראה מאוד אמיתי. בהמשך, עוד תמונות מרוטשות לרעה, מודבקות, מזויפות, מירי מסיקה מורחבת בצד אחד, מקובצת בצד שני, ואז מופיע וידוי, פוסט שהוא שקר אחד גדול. מירי כותבת לכאורה, לא יכלתי לחשוב שזה כל כך קל להשיג את גוף חלומותיי. תמיד היו לי בעיות עם משקל עודף, 88 קילוגרם, זה הביא לאכזבה, דמעות, שנאה עצמית, ואז מגיעים גם השקרים הבאים, שימו לב. ירדתי בתוך חודשיים 24 קילו. החיים שלי השתנו לטובה. החרטוטים ממשיכים. אני לובשת דברים שחלמתי ללבוש בעשר השנים האחרונות. זה מה שאקטיב קטו גאמיז עושים. יש גם סרטון מזויף. בקצה הפוסט המזויף הראשון של מירי מסיקה, שאגב, מתעדכן עם התאריך כל יום, יש לינק לקנייה. נכנסנו אליו. והזמנו את המוצר. מיד כל הפרטים על הנוכלות הזאת, אבל לפני כן מירי מסיקה הייתה רק הסנונית הראשונה. כנראה שהישראלים האמינו לקשקוש המרושע הזה. מבחינת הנוכלים, זה תמיד אור ירוק להמשיך. אני מקבלת המון המון הודעות שקשורות לפרסומת, לכאורה, שעשיתי לדיאטה, אז אני אומרת עכשיו חד משמעית לכולם, לא היה דבר כזה, מי שנכנס לקישור, גם לא יקבל אף כדור. אני אסתכל על הדף הזה של מירי מסיקה, זה בכלל לא פייסבוק אמיתי. זה עונה מוחלטת. האתר הזה הוא לא יושב ברשת החברתית, כי הוא יודע שאם הוא היה יושב בתוך פייסבוק, קל מאוד להסיר אותו. קל מאוד להסיר אותו ולדווח עליו. אז מירי מסיקה, כשזה התחיל איתה, זה היה ברור שיעברו לסלב הבא? מיידית נודדים לסלב הבא. זה דוחה, זה אכזרי, זה נמוך. אלו התמונות המזויפות של הקורבן הבא, נועה קולר, השחקנית. באתר שלי אתם תוקפות. היקון! הטקסט בפוסט המזויף, אגב, מילה במילה, כמו הטקסט של מירי מסיקה. אותו המשפט, למשל, תוך חודשיים ירדתי 24 קילו. אותן, לכאורה, אכזבה, דמעות ושנאה עצמית. נו, אתם מבינים את רמת התחכום הנמוכה, רק שהפעם יש לנו ביד כדורים אחרים. קטו אקסטרים, כדורים לשריפת שומן, פאט ברנרס. חברה שלך לי את זה, ולא הבנתי מה גודל התופעה. ואנשים מתקשרים אליי לשאול אותי אם זה עובד. לאורך השנה האחרונה אנחנו נתקלנו במספר מוצרים שבעצם הבטיחו הרזיה מהירה, נמכרו בתור שורפי שומנים או בדברים אחרים, ובעצם החלו חומרים מסוכנים שיכולים בעצם לפגוע בבריאות הציבור. חשבתי שאם זה שבוע ומישהו ניסה לעשות איזה משהו, אבל זה עונה, זה לא מפסיק, אני כן מתכוונת להגיש תלונה למשטרה. מהניסיון שהצטבר במשרד הבריאות, יש שני סוגי כדורים שורפי שומן בשוק שלנו. אלה שהם תוסף תזונה שלא שורף כלום חוץ מהארנק, שלא תרדו איתם גרם, הם פשוט פייק, או תוסף תזונה מסוכן. אנחנו חשפנו בסדרת הכתבות פייק דיאט חלק משורפי השומנים המסוכנים. ספיקת לב קשה. פסיכוזה חריפה. יש לי מים עריות. הייתה עלייה באירועים מוחיים ובהתקפי לב. הכדורים האלה מכילים חומר שנקרא סבוטרמין, הם גורמים להרזיה, אבל המחיר במקרה הטוב הוא להגיע למיון. מטופלת הגיעה לבית חולים עם תלונות שמתאימות לאי ספיקה של הלב. היו לה מים בריאות, קוצר נשימה. במקרה הרע, טוב, יש סיבה שהחומר הזה הוצא מחוץ לחוק. But her life was cut short after she took a slimming drug containing the dangerous fat burner. Two tablets would have been enough to kill her. And she had taken eight. הפוטושופ הזה, זה לא יומן הדבר הזה, אה? בחזרה לפוסט המזויף של מירי מסיקה. זה נראה כמו פייסבוק, אתה לוחץ, זה לא מביא לשום מקום. לחצנו על הלינק היחיד שקיים בפרסום מדובוני הלעיסה להרזיה, והגענו לאתר שבו ניתן להזמין את המוצר. ביצענו את הרכישה. $170, זה מחיר השקר. הסליקה הובילה אותנו לחברה באירופה. כן, ההונאה מתבצעת על פי התחקיר שלנו, באנגליה. כלומר, הפוסט שזייפו הנוכלים, גם בשם בר רפאלי, הדוגמנית הכי מפורסמת בישראל,
נוצר שם, ולא בידי נוכלים מקומיים שיודעים מי הם הסלבס שאנחנו הכי אוהבים. כך גם הפוסט של איש הטלוויזיה, ארז טל. זה הבנתי שגם אתה נפלת בעוקץ הדובונים. כן, אבל זה כנראה לא משהו שאפשר להגיע אליו בכלל. זה איפשהו בעולם, האתר נחיתה הזה. וזה... כן, בלונדון. רוב הפעמים הנוכלות היא לא מקומית. ומדוע הנוכלות היא לא מקומית? כי אם הנוכלות הייתה מקומית, קל היה להגיע אליהם, קל היה לחקור אותם, קל היה להעמיד לדין. הרי זה שורה של עבירות. עבירות של התחזות, עבירות של הרבה פעמים של לשון הרע, פגיעה בפרטיות. יש פה שורה של עבירות. וזה עוד לפני שבדקנו מה יש בתוך הכדורים. ולפני שבדקנו אם הכדורים עצמם הם מזויפים או לא, והאם יש להם רישיון. אז בגלל זה בארצות הברית יש את אותה עונה בדיוק, רק עם סלאבס מקומיים. לגמרי. בוא נראה את זה, תראה. It happened to me again today. A woman came up to me and said, "Can you help me get your weight loss gummies?" And I said, "Ma'am, I don't have anything to do with weight loss gummies." ואופרה ווינפרי ממש לא נפלה לבד. מדובר באישה שיש לה 22 מיליון עוקבים באינסטגרם, 20 מיליון בפייסבוק. Somebody's out there misusing my name. Even sending emails to people advertising weight loss gummies. לא בעיה לנוכלים להבין שכדאי מאוד להשתמש בשם שלה. יחד איתה נפלה גם הזמרת דולי פרטון בארצות הברית. אבל לא רק כוכבי תרבות, גם מדענים מוכרים נפלו בהונאה. למשל, דייוויד סוזוקי שהוא מדען אקטיביסט מקנדה. ג'ויס מאייר, אשת דת בארצות הברית. וזה הפוסט המזויף של מדען ידוע בדרום אפריקה. כל מי שרק יכול לעורר אמינות ויכול לגרום לנו להזמין את הכדורים של הנוכלים. אין כאן השם של אף חברה, מי ידחוף לחקור אותם? הם הרבה פעמים פועלים על העובדה שלא תהיה מוטיבציה. אז אנחנו לא יכולים לבנות על רשויות לא בישראל ולא בעולם שיטפלו בזה, אנחנו צריכים לדעת להיזהר. אנחנו צריכים לדעת להיזהר, ודבר הכי פשוט. אתה רואה לינק שמופיע לרשת החברתית, תבדוק שאכן ההפניה לרשת החברתית. תיכנס אתה בעצמך לתוך הפייסבוק. כן, כי לסיני בן שחר ואפריים קפלן אין בכלל פייסבוק. החשבונות האלה מזויפים. לכן את כרטיס האשראי שאיתו הזמנו את הכדורים, ביטלנו מיד. עדכנו כמובן את חברת האשראי בעונה, ואם אתם קניתם כדורים או גומי לעיסה שחשבתם שהידוענים ירדו איתם במשקל, ההמלצה של משרד הבריאות היא חד משמעית. אל תגעו, זה עלול לעלות לכם בבריאות.